שלום וברוכים הבאים לפטריוטים. תודה שבאתם, מה נשמע? אוהב אתכם, איזה כיף שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו. תראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן. מה קורה, מה העניינים? ערב טוב לכולם. למה אני היחיד שמוחא פה כפיים? לא, תראה, בוא נספר פה לצופים. כן. בלי המחיאות כפיים המאוסות שלכם, בבקשה. עם מאוסות עם עין וסין, כן, נורא לזה. ברור. עשו פה סלפי לפני התוכנית. להשאיר אותך בחוץ. כן, חמישה אנשים על השולחן. בגלל שאתה גר במאחז בשומרון. ושאני אשכנזי. בגלל שאני ישראל הראשונה עשו. מה קורה? מה נשמע? חסד השם. כן, הכל בסדר? כן, ברוך השם. יפה, יישר כוח, ברוך הבא, כל הכבוד, תודה שבאת. תודה שאתה נמצא. ונמצאת איתנו בהופעה הראשונה, לפחות כאן, כשאני יודע שאני זוכר, לא זוכר קודם, רוני מלכאי! מה קורה? בסדר, מה שלומך? טוב, תודה שבאת. תודה רבה. זה לא מובן מאליו בעינינו. כן, לא מובן מאליו. גם אתיופית, גם אישה, ואני האישה הכי... את אתיופית? לא שמנו לב. וגם שמאל. דרך אגב, אתה מאוד נחמד, בניגוד לתדמית, אתה מאוד נחמד. מה, בתדמית שלי אני לא נחמד? לא. אבל פה, לא, אבל כאילו פה משחק את התדמית, את מבינה את זה. עכשיו תקשיבי שנייה. לא, אני אומרת את זה באופן אישי, אני מכירה אותו קצת באופן אישי. זה נכון, כי עבדנו יחד בחדשות 10 בזמנו, שהיה לפני הרבה שנים. אבל מאז עברת כל מיני דברים. בדרך כלל מי שאני רואה אותו פעם ראשונה שמתיישב פה על זה, אני מבקש ממנו ב-40 שניות לסכם את קורות חייו עד שהוא יתיישב פה. אוקיי. אז אני עורכת דין. יש לי תואר שני במדיניות ציבורית מהאוניברסיטה העברית. הייתי כתבת בחדשות 10, גם הגשתי פינה בתוכנית הבוקר בהגנת, בנושא הגנת הסביבה, והייתי מנכ"לית של ארגון חברתי עד לפני חודשיים, וגם הייתי דוברת של משרד הרווחה במשך 10 שנים, אז ליוויתי גם את בוז'י הרצוג, כחלון, ומאיר כהן, וחיים כץ. ומה את עושה היום? היום אני בחופשה קצרה, עד לאתגר הבא. מאיפה את בארץ? מזיכרון יעקב. וואלה. כן. איזה יופי. באתי כל הדרך מזיכרון יעקב. תיזהרי מפיצה. עוד לא השמידו אותה. תיזהרי מפיצה. אז קודם כל, תודה שבאת. את נולדת בארץ, אגב? לא, אני עליתי לארץ בשנת 80. כשהיית בת? כשהייתי בת קצת פחות מ3, ואבא שלי הוא אסיר. אה, בגלל זה אין לך בכלל מבטא. כן, גדלתי ממש בארץ, עשיתי ככה את כל הילדות בארץ, והייתי, אבא שלי הוא אסיר ציון דרך אגב, הוא עזר למוסד לעלות יהודים ארצה. אנחנו ממש מאלה שעלינו ברגל. די. הלכנו ברגל, אני הלכתי ברגל, הייתי על הסוס עם סבתא שלי. אותך לקחו כאילו כשהיית בת 3. כן, כן, ממש הלכנו ברגל. טוב, תמיד זה סיפורים מדהימים. כן. שלא מקבלים מקום. רוני מלכאי, רבותיי! הייתי אומר רוני מלכאי. אוקיי, אני מזכיר לכם שאנחנו בשידור חי בטוויטר, הצייצן בלעז. תעשו שר בבקשה, חברי הפאנל היקרים, כי תייקתי את כולכם. תודה רבה. יקי אדמקר! מה קורה, יקי? מה העניינים? בסדר, כן, לא, תשמעו. סליחה. אתם לא תאמינו, אבל יש דבר אחד שאני מסיים את היום איתו ומתחיל איתו את היום, זה הרעיון הזה של מנכ"ל פייזר בערוץ 12. איכשהו מספר על האובססיה הזאת של נתניהו עם החיסונים, זה לא עוזב אותי. וואלה. לא תבינו למה, זה פשוט לא עוזב אותי. אני אומר, שפו לראש הממשלה שלנו, כאילו, ברמה הכי נקייה, הכי, הכי מקצועי, סוף סוף מישהו ידבר על העניין, יישר כוח יקי, כאילו, תודה על הדברים. שמה, ככה כאילו... אנחנו אוהבים להתחיל את התוכניות אצלנו פה. הרי מי אנחנו בכלל? הצדעה לראש הממשלה. נו, אל תהפוך את זה עכשיו לכזה ותהרוס לי. אורי זקי! קודם כל, אומנם זה כבר מוצא ראש חודש, אבל עדיין ראש חודש סוף, ניסן סוף, טוב. סוף סוף, יש פה יהודי עם לב חם, שמזכיר לנו שראש חודש, בניסן יגלו, בניסן עתידין להיגאל. בדיוק, זה ראש חודש, זאת שנה, שנת המלכים גם, כלא סתם, זה ראש וראשון לחודש. המשכן אגב נבנה בראש חודש ניסן. וגם קראתי היום בטוויטר, כי כתבתי את זה, שגם רבי נחמן נולד בראש חודש ניסן. באמת? מזל טוב, רבנו. הוא קרוב משפחה שלי אגב, אם אתם סתם רוצים... הופה, קדוש, איש קדוש, ברור שהוא קדוש, משפחה אצלו. שנינו צאצאים של הבעל שם טוב, אבל שטויות, זה לא שאנחנו עושים פה ניים דרופינג. טוב, בכל מקרה, חבר'ה, כמו שאמרתי, אנחנו בצייצה, אנחנו בטריטר, בואו נתחיל, אם זה בסדר מבחינתכם, בסדר מבחינתכם, יאללה, קדימה. טוב, ביבי בא למשחק של ביתר ירושלים הערב, מישהו יש לו מושג מה התוצאה, כי אנחנו אוהדים ביתר, אבל מרחוק כזה, אוהדים מרחוק. גם לביבי אין מושג מה התוצאה, גם ביבי במשחק אין מושג. לא, אני אגיד לך, הייתי שם לפני איזה שעה, מחוץ לאצטדיון, חייב לומר לך שכל הסיפור הזה מתנהל בצורה מופתית.
גם הצדעה לאוהדי ביתר, כאילו, בכלל, שהערב... זה כנס, זה משחק ראשון לדעתי עם תו ירוק בכל העולם. לא יודע אם בכל העולם. כן, בכל העולם. שמעתי את ביבי אומר את זה. עכשיו תסבירו לי, הבן אדם הזה, עכשיו אני שואל, כמה מהאנרגיות האלה יש לו ביום-יום? זה לא יכול להיות שהוא מנהל ככה את המדינה, הרי בסך הכל, לא? זה לא... זה לא בדיוק העניין, שהוא בקמפיינים, הוא פתאום מתעורר. בין לבין. הוא רדום, אתה חושב, בשאר הזמן? לא יודע, הוא התעסק... עכשיו הוא בקמפיין תמידי, בגלל הסיפור של המשפט. בדרך כלל, אתה חושב שהוא... שמעת, בגלל הסיפור של המשפט הוא בקמפיין תמידי. נכון? אין פה בחירות במדינת ישראל. הבחירות היא תוצאה של המשפט. זה לא אם תוקם ממשלה... תוצאה של המשפט. באמת, זקי, בחייך. תראו, יש סקר בחדשות 13 היום, הערב, ובין היתר מדובר שם על כך שבצלאל סמוטריץ', רבותיי, עם 6 מנדטים, כבר מתקרב, נושף באורפו של גדעון סער עם 9 מנדטים. מה אתם אומרים על זה? והיום ראש הממשלה שלנו, יש לנו אותו שהוא אומר על בצלאל, הוא לא, תקשיבו מה הוא אומר, זה לא יאמן. הוא אומר, אין לי בעיה שתצביעו לבצלאל סמוטריץ', כי הוא חכם. הוא מבין שהוא צריך אותו, בבקשה. אני יכול להגיד בוודאות דבר אחד, הציונות הדתית של בצלאל סמוטריץ', בכל מקרה תלך איתנו. אז לפחות אין את החשש הזה. או הוודאות הזאת שיש במקום אחר, הוא בכל מקרה ילך איתנו, ללא קל וסרק, הוא לא משחק, הוא לא מגמגם, הוא לא מהמם, הוא גם לא מצטדק. אז אני אומר לך, אני רוצה שתצביעי ליכוד, אבל אין לי בעיה אם תחליטי להצביע. אין לי בעיה אם תחליטי להצביע לציונות הדתית. זה מדהים, בעיניי זה מדהים, כי הוא עושה גם קמפיין לסמוטריץ', כלומר הוא עושה קמפיין לעצמו, קמפיין לסמוטריץ' ולעוד אנשים, לעוד מפלגות. זה מדהים, וזה ברור שהוא יעשה, שהוא יגיד את מה שהוא יגיד, כי הוא לא רוצה את בנט, כי הוא חושש שבנט... אבל אתה חושבת שיש פה אופוריה קצת של הימים? יש קצת אופוריה של הימים, אבל אני חושבת שהוא חושש שבנט פשוט ילך עם מישהו אחר, זה החשש היחיד שלו, ולכן הוא דוחף את סמוטריץ', כי הוא יודע שסמוטריץ' ילך איתו בטוח. לא, א', אותי זה מצער, כי גם היה יכול להיות... אם נתניהו ובנט היו מצליחים... הרי סמוטריץ' הוא לא איזה מעריץ ביבי יוצא דופן, כן? הוא די. לא, אבל זה, אין לו בעיה לבקר את ביבי, להיכנס בו ב-180 כאילו, באמת, בצורות... הוא מעריך מאוד את נתניהו. כן, אבל הוא לא מפחד להיכנס בו, לא שפוט של נתניהו בשום שלב. ואם נתניהו ובנט היו מצליחים להגיע לסיכור או להסכמים האלה איכשהו, אז כבר מזמן הייתה כאן ממשלת ימין אחרי זה, אבל אני מסכים איתך לאופוריה, אני לא רואה שום דרך שנתניהו מגיע ל-61. מה? לא רואה את הדבר הזה קורה. מה? גם עם בנט. לא רואה את זה קורה. כבר יש סקרים שהוא עובר על 61. בסדר, סבבה, אני לא רואה את זה קורה. אגב, קודם כל ההבדל בין בנט לבין בצלאל סמוטריץ', אני לא חושב שיש מקום בכלל להתאכזב מזה שבנט לא הצליח להגיע לאותם יחסים. נתניהו לא הצליח, אגב. הביקורת של נתניהו. אבל בנט בסוף רוצה להיות כאן ראש ממשלה. לפני שנתניהו הולך הביתה, אחרי שנתניהו הולך הביתה, קצת שונה מבצלאל סמוטריץ', שלא מתיימר בחיים להגיע למקום הזה. אבל אני חושב דווקא שאם בצלאל סמוטריץ', בסקרים נתניהו יראה, בסקרים הפנימיים של נתניהו, יראה שהוא ממשיך לקחת מנדטים ממנו, מנתניהו, וגודל בעצמו, נתניהו יפסיק עם הקמפיין הזה המקביל שהוא מוביל לטובתו. שבוע ויומיים לבחירות, זה עוד הרבה זמן כדי לראות. ביזיון שאין דוגמתו, שראש הליכוד קורא להצביע לכהניסטים. ביזיון שאין דוגמתו. ביזיון שאין דוגמתו שהיא מספר 6, שהוא נציג מפלגת נועם ההומופובית. זקי, יש דבר אחד שמאפיין. הנציג של הר המור, שיתכנס לכנסת. ביזיון עצום. ראשי הליכוד מתהפכים בקברם. בגין, שמיר, בגין כל כך התנגד למעצר מנהלי, היחיד שהוא שם אותו מעצר מנהלי היה הרב מאיר כהנה. תודה. ביזיון שאין דוגמתו, כמו שאמרתי, הכל המשפט, גם נתניהו לא חושב ככה. קודם כל תודה לך על הדברים הקשים האלה שאתה מטיח בפנינו. עכשיו אורי, אני רוצה שתגיד אותו דבר על אחמד טיבי. שולמית אלוני מתהפכת בקברה. אין מה להשוות. אין מה להשוות. תגיד לי מה ההבדל. א', הוא התנצל. בוא נראה שאת מפלגת נועם. כן, התנצל. התנצל, גם בערבית. דבר שני, מה לה... אתה משווה בכלל? אתה משווה בכלל? כן, מה ההבדל? תגיד לי מה ההבדל. הם מדברים על שינוי מהותי של כל החוקים פה, כל הזאת. זאת מפלגה שרצתה לעשות טיפולי המרה באופן מנדטורי להומואים, ואתם רוצים לשבת... איזה מפלגה? אתה יודע למה? כי לא אכפת לכם איזה מפלגה, נועם אולי. הם כלי בשבילכם. אחמד טיבי לא יודע מה שהוא אמר. רגע, יש לנו את ההקרזה של מרץ מהיום? תכף יהיה לנו. אז בואו נראה בינתיים, במלחמות, קצת לקחו אותי פה לערבים ויהודים וכל מיני כאלה. קחו אותנו רגע למלחמה בין בנט לבין נתניהו, כי בנט העלה היום ציוץ. את רועי פגשתי עכשיו במסע הפרנסה ברחובות. יש לו מספרה ברחוב הרצל, והמחזור שלו עומד היום על פחות מ-40% לעומת השנה שעברה. רועי גדל בליכוד, היה בנוער הליכוד, וגם הוא עבר לימינה. הוא מראה כל מיני אנשים שעוברים לימינה מהליכוד, כל מיני אנשים ממוצא מזרחי, והוא
רוצה שינוי, עכשיו תראו את הרואה. בעקבות זה הליכוד העלו את הרואה הזה, תראו מה הוא אומר. בנט היקר, היית אצלנו בעסק, כיבדנו אותך, ואנחנו לך מאוד. אבל בגדול, אני התכוונתי ללכת ימינה. לא ימינה, ימין. ימין חזק זה עם ביבי ואמיר אוחנה. אז שיהיה לנו בהצלחה, אמיר אוחנה וביבי, אני איתכם. יקי, בבקשה. טוב, אגב, גם היה הפוך לגמרי, כן? מצביע של ימינה, שנתניהו התגאה שהוא עבר לליכוד, והתברר שהוא לא עבר לליכוד. לא, יש אחד שהתברר שהוא לא עבר לגיל 18. כן, שנתניהו אמר שהוא מצביע, שהוא אמור להצביע לנפתלי בנט, והוא עובר לליכוד, ובכלל אין לו זכות הצבעה, ועוד כל מיני שטויות כאלה. עזבו, זה לא מדע, נו, זה בשביל... זה קרקס! זה בשבילנו בטוויטר, זה נחמד, וזה לא מגמה, זה לא מראה על שום דבר. אבל שנייה על מה שזקי אמר קודם. יש דבר שמאפיין את השמאל, וזה מטריף את הדעת. איתמר בן גביר כבר יושב למעלה משנתיים בכל האולפנים, בטלוויזיות, ברשתות הרדיו, בכל מקום אפשרי, ומסביר פעם אחר פעם את עמדותיו ודעותיו, כמה הן רחוקות מכהנה, כמה הן לא קרובות בכלל לתנועת כך. ויש דבר אחד שהשמאל לא מוכן לקבל, הוא לא מוכן לשמוע. זה כאילו נכנס מפה ויוצא משם, ולא מוכנים לקבל, כאילו יש איתמר בן גביר, שהוא באמת משמיע את דעותיו ועמדותיו, והוא לא מה שמנסים לצייר אותו. שכוח. תודה רבה. שכוח, אהבתי. תצייתו את זה, בבקשה. אבל מעבר לזה, אני אצמח להגיד משהו לגבי מה שזקי אמר. בבקשה. אני חושבת שזה אחת הבעיות של השמאל, של הרבה מאוד פעמים, אנחנו לא, אני גם שייכת למרכז שמאל, אני חייבת להגיד את זה, והרבה מאוד פעמים אנחנו גם לא מסתכלים על עצמנו ולא מציבים מראה מול עצמנו. אי אפשר להגיד על כהנה ועל מה שאמרת על נועם וכו', פשוט להתעלם ממה שאחמד טיבי אמר, וממה שהערבים אומרים. כתבתי מאמר בוויינט. אתה מתעלם, כי אמרת את זה היום. כתבתי מאמר שהוא מדבר, אמרת שהוא לא התכוון. אני כתבתי בוויינט את הדבר, השמה הכי חמורה שאפשר להגיד אחמד טיבי. אני אומרת ש... הוא אומר, כמו שאמרו על ערפאת, שאומר דבר אחד בערבים ואחד בערבים, אחמד טיבי אמר את זה. אבל ברשותך, אורי, אני רוצה להראות לך ציוץ היום של יאיר לפיד, לא ציוץ, מסרון שהוא כותב למצביעי כחול לבן. תקשיב מה הוא אומר, נתניהו נכשל כי הוא דאג, זה יאיר לפיד שולח לאנשים בשמאל, נתניהו נכשל כי הוא דאג לעצמו ולא למדינה, כל מי ששותף בממשלה המנופחת בזבזנית הזו, השאיר את נפתלי בבלפור. עכשיו בא הקטע, מפלגות עם 5 מנדטים לא מחליפות שלטון, ומפלגות עם 6 לא מצילות את הדמוקרטיה, שינוי גדול עושים רק אם יש עתיד גדולה, גם לא עם 4 מנדטים. הוא צריך ללמוד מנתניהו, הוא צריך לקחת אחריות על הגוש, מספר הקסם הוא 61, הוא לא 24, והוא לא 40, והוא לא 34, ולא כלום. 61. נתניהו עסוק בזה, זה מה שהוא עושה. לפיד צריך ללמוד את הדבר הזה. 61, זה המספר. ביצור שלמד מנתניהו. בהקשר הזה, בוודאי. בוודאי. רבותיי, בדברים הקשים האלה, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות ראשונה וחוזרים אחר כך. שכוין. תודה שחזרתם אלינו, גם זה לא מובן מאליו בעינינו. תודה, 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 בואו נמשיך. מה מתחילים? ליברמן? יאללה, קדימה. יש פה התנהלות של התנהלות חזירית, ממש התנהלות של החזירים. והם כל הזמן גם נפגעים וכל הזמן מלינים. אין דבר כזה. הם יותר מדי זמן בשלטון, נתניהו איתם יותר מדי זמן בשלטון, והגיע הזמן שיפנו את הזירה. טוב, נו, בוא, הכל פה מתוכנן. הוא החליט לעשות קמפיין הסתה, שנאה, ואותו אנטישמיות על, על החרדים. חזירים, אני יודע מה, איך הוא קרא להם, מחבלים, פרזיטים, לזרוק אותם במריצה למזבלה. ואתם יודעים מה הכי עצוב? שזה כנראה עובד לו. הבנת את זה, אדוני, שם בשמאל המתייפייף? בוא אני אגיד לך את הדבר, אני חושב איש השמאל הראשון שיצא כנגד הדבר הזה, עם יציאת השבת שהדבר הזה קיבל תעודה, אני לא צפיתי ברעיון עצמו, ולכן אני אומר פה, ובכל לשון של גינוי יצאתי כנגד הדבר הזה. חייב להגיד שגם זהבה גלאון הפתיע אותי מאוד לטובה, כי בדרך כלל, אתה יודע, היא לא מפתיעה אותי לטובה, גם היא יצאה נגד ליברמן. היא חזבה אותך לטובה. אבל אני אגיד לך את הדבר הבא. יפה. אבל זאת החוכמה. תראו כביכול עכשיו, הגרוש ללירה, נכון, למי שמונע מנתניהו זה, אז לנו יותר קשה, כביכול, פוליטית, אנחנו עושים את זה בלי, כי זה אלה
אלה העמדות שלנו. איפה הייתם? באמת עכשיו אני שואל, זה לא וואטאבייטיזם, זה באמת. אבל למה אתה שואל איפה הייתם? אתה רוצה שאני אראה לך את הסינק? אתה רוצה שאני אראה לך סינק כשאני אומר שאני מעדיף ב-2015, כשאני מועמד לבחירות בכנסת מהבית היהודי, אני עומד בפאנל ואני אומר מול הקהל, אני מעדיף שזהבה גלאון תהיה ראשת ממשלה ולא ליברמן. יותר מזה? קודם כל סחטן עליך, רוב האנשים היו איתו, כולל החרדים, אגב, בעיקר החרדים. החבר הכי טוב שלו, דרעי, עשו ביחד שיר כס. הבן אדם יצא, אמר שהבעיה הכי גדולה של ישראל זה לא הפלסטינים, אלא ערבים אזרחי ישראל. אמר שצריך, שאם אין נאמנות צריך לשלול מאנשים אזרחות. כל הדברים המופרעים האלה לחלוטין, ואף אחד לא דיבר על זה. אבל הפכו אותו לשחקן מאוד מאוד מרכזי, ואף אחד לא מדבר על הדברים שהוא אומר, ועל הדברים שבעיניי שהם מזעזעים. אבל הוא לא היחיד, ינון, סליחה, הוא לא היחיד. מי קרא לרפורמים כלבים? נכון. ומי אמר עוד הרבה? כולם יפה מאוד כלבים, נו באמת, זה לא נכון, זה לא ממש ככה. איפה אנשים? הם קראו לרפורמים כלבים, תראה לי מקום אחד שהם קראו. ואגב, ש"ס אמרה שהאפריקאים יטמאו פה את הדם בגלל גיורים רפורמים. איפה כולם? אבל כולם מדברים באופן הזה, זה לא רק ליברמן. ואני מצפה מהמנהיגים שלנו להתנהל אחרת. הם נותנים דוגמה, וזו דוגמה מאוד מאוד רע. תודה, יקי, אני כבר לא צריך לדבר, אני רק רוצה להגיד לכם דבר אחד. אני יצאתי מהשבת וראיתי את הדבר הזה, וראיתי פיד ריק. ואז פתאום אני מתחיל לראות שהדוסים התחילו לצאת אצל הדבר הזה. שבת שלמה, הוא אמר את זה אצל אופירה וברקו ביום שישי אחר הצהריים. שבת שלמה, כל האולפן שישי שלהם, וכל התוכניות שלהם, וכל הטוויטר שלהם, הם לא צייצו כלום. זה לא הפריע להם שהוא דיבר על חרדים, לזרוק אותם במריצות. אנחנו יודעים איפה זרקו יהודים במריצות. די, די, ינון, הוא בחייך. אני רוצה להגיד גם ככה. אני לא רוצה להתייחס לליברמן, בסדר? כי זה מה שהוא מבקש, זה מה שהוא רוצה. אבל אני יכול להגיד לך דבר אחד, שכמו שיש מנדטים שמגיעים אליו בעקבות זאת, אוקיי? וזה אגב מאוד מאוד מדהיג. מי הקהל שליברמן מדבר אליו בשפה הזאת, וזה משכנע אותו. שפה כזו, שפה כזו של לזרוק את החרדים לזבל יחד עם נתניהו, ואשכרה הולכים לקלפי בגלל זה להצביע. זה דבר אחד שמאוד מדאיג אותי. הדבר השני שמאוד מדאיג אותי, מבלי לדבר על ליברמן, זה שישבו אופירה וברקו באולפן, ולא חשבו לרגע להגיד לו, הלו, הלו, בן אדם, הגזמת. פשוט צחקו. ברקו חושב שכל חבר כנסת ערבי מבחינתו הוא טרוריסט, הוא יגיד לו משהו על הדבר הזה, הוא כמו בדיוק. זה פשוט התנהגות בהמית. אין לי שום דבר, והדבר הכי משמח בסיפור הזה, אם יש דבר משמח בסיפור הזה, שלפחות 100 איש שאני מכיר, ואם אני מכיר 100 איש, אז יש הרבה יותר, של חרדים שהתלבטו אם להצביע למפלגות חרדיות בבחירות האלה, יצביעו למפלגות חרדיות בזכות ליברמן. בזכות. אם את חייבת, אז תגיד. אני חייבת להגיד משהו. דיברתם קודם על יאיר לפיד, אני מאוד התחברתי לציוט שלו מהיום, בדיוק על העניין הזה. תראה לנו למה רוני מלכה התחברה. וככה צריך לדבר, אני חושבת שככה מנהיג צריך לדבר, וככה מנהיג... בואי נראה מה הוא אמר. את החרדים לא צריך לזרוק למזבלה, הרפורמים לא כלבים, חיילות צהל אינן שיקסה, השמאלנים לא בוגדים, הימנים לא פשיסטים, חברות כנסת אינן פקה פקה ששה ששה. אנחנו מוכרחים להתחיל לדבר אחרת ולהתנהג אחרת ולהתווכח אחרת. הפוליטיקה ומשהו, המצלמה מסתירה לי, אבל אתם כבר רואים, הגיע הזמן לשינוי, חייבים. אני מתאר להציג אבא שאני לא רואה את זה, שהוא כתב בסוף שצריך ממשלה שפויה. נכון? הוא שפוי, הוא שפוי, שהתחיל את כל הקמפיין על החרדים בזמנו, הוא שפוי. וזאת, אדוני יאיר לפיד, זה הגינוי שלך לדברים של ליברמן? זה הגינוי שלך לדברים של ליברמן? על זה שהוא מדבר על יהודים במריצות? אבא שלך, זכרו לברכה, אני מניח שהיה מגנה את הדבר הזה, כן. א', אבא שלו היה מגנה. לפיד בעיניי הרבה הרבה יותר גרוע מליברמן. אחד ממפיצי שנאת החרדים הכי גדולים שהיו כאן רק בבחירות. תבסס אבל. הנה, אני אבסס עכשיו. באחד הסבבים הקודמים היה איזה תשדיר כזה של יש עתיד, של וואטסאפ. שהיה כתוב שם את ליצמן או דרי או אחד מהם, אני רוצה 9 טריליון שקל מהמדינה, שזה אחד הדברים הכי אנטישמיים שבוצעו כאן במערכות בחירות אי פעם, והיו דברים אנטישמיים. והכי עצוב מה שאתה אמרת, ביום שאחרי הבחירות, כל זה יישכח, והם יעדיפו לחבור לבן אדם הגזען, האנטישמי, הסוכן כאוס הזה. אתם לא חברתם אליו. רק כדי להוריד. אתם לא, לא, ביבי לא רצים לו ביחד באותה רשימה. ידעתי שזה שאתה תגיד. הוא לא הביא את ביבי לאן הוא נמצא היום. תודה על הערת הביניים. את הדף מסרים הוא מאותה בחירות שאינון אמר קודם ב-2015, אני הייתי סגן מנהל הקמפיין, סביר להניח שאתם הלכתם ראש בראש איתו. אותי אתה לא יכול להאשים. קיבל את חשש ממעבר מנדטים אליו. הייתי ישבתי מקום בממשלה. אורי, תן לו להשלים. לא, אמרת לי משהו קודם, תבסס.
לבסס? לבסס מה שאמרת עכשיו, כן. ביבי ו... לא, לא, אמרת שבנט זה היה הכוונה שלו. אני הייתי שם, ינון היה שם. מה הייתה הכוונה שלו? לבסס. מה זה תבסס? אתה אמרת מה? כן, הוא רצה, הם הלכו על הימין החילוני, בנט רצה את הימין החילוני. לא, אתה טועה, אני הייתי שם. וגם ליברמן, ולכן אמרתם את זה. אוקיי, טוב, אנחנו חייבים להמשיך הלאה. בחירות שלנו נשאר את הממשלה. נתניהו, חצית עוד קו אדום. שלחת בריונים לפגוע בפעילים שלי פה הערב. ואדם גם נפגע ופונה מפה. איבדת את זה לגמרי. ולכן בעוד 10 ימים אנחנו נשים קץ לשלטון הזה שמנסה באמצעות כוח ואיומים ואלימות להתבצר, ואנחנו נחליף אותו בממשלה שתביא תקווה חדשה לאזרחי ישראל. תגידו, גדעון סער אמר משהו על ההתבטאות של ליברמן? בטוח שכן, מה? הוא אמר היום. בטוח שכן. תבסס. הוא אמר. תבסס. חפש, נו, אז מה הוא אמר? אני חייבת להגיד ששמעתי אותו בקלמן וליברמן ברשת ב' והוא כן אמר. הוא אמר שהוא לא מקבל שיח כזה. הוא אמר, אבל הוא דיבר גם על שאר הדברים. הוא דיבר על... רוני, ואני עדיין חושב... אני עדיין חושב שבתקופת בחירות... גם נתניהו... בטוח שכן. בדיוק. רגע, רקי רצה... אגב, גם נתניהו לא אמר, בסדר? ובעיניי זה מאוד מאוד גרוע, בסדר? נתניהו לא צריך להתייחס לליברמן, לא צריך לזה, אבל במקרה הזה, כשהשותפים שלך פוליטיים, ולא רק השותפים... טוב, בוא, רגע, למה אתה קודע אותי פתאום? בגלל שהתכנסנו על פוגרום גזר. היה פוגרום בגזר, זרקו ביצים. מה זה פוגרום? אבל אתה מזזה בעלים פוליטיים. באמת, לא, רגע. אני אגיד לך את האמת, זה לא בסדר. אני לא אוהב את זה. יש שם איזה חבורה של מופרעים שזרקו שם ביצים. זה לא בסדר. זה גם מעורר את גדעון סער, שגם ככה הוא לא... הוא על גבול אחוז החסימה. בוא נגיד מילה על זה, בסדר? יוצא לי הלב על גדעון סער. כי בסדר, זה שצריכים לגנות אלימות מכל סוג שהיא, מאיפה, מכל כיוון שהוא, זה סבבה והכל. אבל להגיד שנתניהו, מישהו באמת חושב שראש הממשלה נתניהו הרים טלפון ליציק זרקו, לאחד מהפעילי הליכוד שהיו שם, ואמר לו, תשמעו, יש איזה כנס במועצה האזורית גזר, לכו תפוצצו את הכנס הזה ותזרקו ביצים. אבל אל תעשה נכון, קבוצות הוואטסאפ, ששם רבי נמצא ואיפה נמצא. נתניהו נמצא בקבוצות הוואטסאפ? לא נתניהו! גדעון סער אמר, נתניהו שלח את החבר'ה האלה, מה? תגיד, תבסס. יש דרכים. יש דרכים לייצר, איך נגדיר את זה, את היצרים שיעלו. אם בקבוצות הוואטסאפ של הליכוד אומרים, הנה, עכשיו שם, לכו לפוצץ אותה כאן. תשמע, אם אתה כאזרח, זו הכרה. הוא אמר ראש הממשלה, הוא אמר ראש הממשלה, הוא אמר במפורש ראש הממשלה. ולי זה מאוד הפריע. זה מאוד הפריע שמאשימים את ראש הממשלה שהוא שלח בריונים לפוצץ כנס. נו, זה אותו איציק זרקא שכל היום מקלל את העוזרים של ראש הממשלה. אז ראש הממשלה שלח אותו, ברור, כן, עם פליישמן. כן, תראה, דבר ראשון, גדעון סער הוא עם כל הצ'יפים שלו. הוא אולין לחלוטין באנטי ביבי, ולכן הוא גם יורד דרך אגב. זה לא עובד לו הסיפור הזה, והוא רק הולך ומסתבך בזה. אבל אני אומר, אתה יודע מה, בוא נלך לשיטתו של גדעון סער, ביבי ידע וביבי הפעיל, כמו שצבי האוזר אמר היום, הוא שולט ביד ברזל בקמפיין. גם גדעון סער שולט ביד ברזל בקמפיין שלו. בקמפיין שלו עד עכשיו התגלה בן אדם שחשוד בהמון עבירות של פדופיליה. יש לו עוד יועץ אחד שהאינטרפול רודף אחריו. מי? כן, פרויקט לינקולן, חברים. עבדו איתו, הבן אדם חשוד. הבן אדם הזה לא עבד שם. לא, זה פרויקט לינקולן, הוא חלק מהארגון. נו, מה זה פרויקט? לא פרויקט עבד שם. נתניהו! לי אין בעיה, אין לי שום בעיה, אבל תדייק. לא, אני סופר מדייק. אני שם את זה ללאג וקלס. אני אסביר לך, אירוניה. בוא נסביר לך משהו. אתה טוען משהו נתניהו, תעמוד מאחורי זה, כן. צריך להסביר קצת על אירוניה. ויש לו מישהו, את אלי זילברשטיין, שהאינטרפול הודף אחריו, ויש נגדו כתבי אישום, ושבוע שעבר הוגש כתב אישום נגד עוד אחד מהיועצים של הקמפיין שלו. את צריך לעשות פה איזושהי גזירה שווה. בעיניי, אבל מה שהכי מפריע לי, בגלל שהאנשים האלה הם באמת ימנים, והם יודעים ששנים כבר עושים לנו את השתיק המטומטם הזה, כל איזה דביל שזורק ביצה והמשטרה צריכה לעצור ולחקור אותו, ישר זה כולנו אשמים, ואני הכי מתאב ובז לימנים שמשחקים את המשחק הזה ספציפי. ומתעצלים, מגנים. כן, בדיוק, כחבורה של אנשים רופסים, באמת, גול נפש. אוקיי, יאללה, בואו נתקדם. הם מפחדים. הם מפחדים, בצדק. לא, כל הקמפיין של השמאל, של כחול לבן ושל מרץ, זה נראה כאילו איזה קמפיין של הליכוד בכלל, כל הדבר הזה. הם יגרשו את מנדלבליט, אז גלית דיסטל אומרת, ברוך השם, שיעשו את זה כמה שיותר מהר. הם יעשו את סדר בבית המשפט, ברוך השם, נו, מה אתם רוצים? אני לא מבין. אתה רוצה, אתה רוצה. אני רוצה להראות כרזה של מרץ היום, בסדר? כרזה של מרץ היום, שהיא כותבת ככה, שימו לב,
אם אין מרץ, הוא שר הפנים. כן? משפטים. שר המשפטים. אז אני פונה לקהילת הלהט"ב. שימו לב, רבותיי, אם אין מרץ, יהיה שר משפטים הומו. קהילת הלהט"ב. זה רק לטובתכם. אתה קורבן של פוליטיקת הזהויות. זה שהוא הומו, לא אומר. ברגע שהוא רוצה לעצור את רגליו של בג"ץ... רגע, אבל אתם לא תמיד בעד הקורבנות? אם אני קורבן. ולכן אנחנו בעד בג"ץ. כי כל הזכויות של הומואים ולסביות בישראל הן בזכות פסיקות של בג"ץ, לא בזכות הכנסת. כולן. זה שהוא, תסלח לי, לא רוצה להגיד מילים חריפות. איזה מילה חריפה? לא, מטיל מימיו לבאר שממנה הוא שותה או משהו כזה. אוקיי. זה היה מספיק לא חריף, אני לא יודע. אוקיי. אוחנה לא היה יכול להיות עם כל הזכויות שיש לו בלי בג"ץ. וכשהוא מדבר נגד בג"ץ, אז מה חשוב שהוא הומו? מה זה חשוב? אוקיי, הישג לקהילה. אבל הוא הולך נגד האינטרסים של הקהילה שלו עצמו. זה כמו שיהיה חרדי שיפעל נגד האינטרסים של הקהילה שלו. אז מה אם הוא הומו? הוא פועל נגד ההומואים והלסביות בישראל, בפירוש. רגע, מי שמך לקבוע מה האינטרס של ההומואים? האינטרס של אמיר אוחנה, לחיות עם בן זוג, לקבל, הוא בעצמו אומר את זה. אתה מחליט בשבילו מה האינטרס שלו? לקבל פונדקאות, שאם זה יהיה... חס וחלילה פונדקאות. אבל הוא רוצה בזה. והוא רוצה שיהיה זכויות לבן הזוג שלו, ושיהיה לו פנסיה, ושיהיה לו חס וחלילה צבא. בג"ץ קבע את כל הדברים, את כל הזכויות האלה. אבל זה כואב לי. לא, הוא נגד בג"ץ. אם בג"ץ ילך לפי איך שמכוון את זה אוחנה, בג"ץ לא יוכל לקבוע כאלה קביעות. למה? מכיוון שהוא רוצה שיהיה פסקת התגברות וכל הדברים האלה, הוא רוצה למנוע מבג"ץ כל הזכויות הומואים בישראל. אבל אורי, אתה סתם, טיפה להתרכז בנשימות. איך מה שאוחנה אומר ימנע מבג"ץ את ההחלטות האלה? נכון. תסביר לי. אני לא מבין פשוט. אוחנה רוצה להצר את רגליו של בג"ץ, למנוע ממנו לקבוע תקדימים שכביכול יש להם אלמנט חקיקתי, לפרש חוקים, שהכל יחזור לכנסת, בגלל הרכב הכנסת, בחיים לא יהיה זכויות למיעוטים, ובהם להומואים ולהסביר את קהילת הלהט"ב בישראל. למה? מכיוון שזה מה שיהיה, זה המצב. מה זה אומר? למה? אני אומר לך את התשובה. טוב, סליחה, יקי אדם, אפשר להגיד משהו בלי קשר לקהילת הלהט"ב. אני חושב שכל הקמפיין הזה של כחול לבן מבוסס כולו על שקרים מתחילתו ועד סופו. הרי מה זו הצביעות הזו שבה אתם מטיפים נגד שותפות עם נתניהו, כשאתם בעצמכם יושבים עם נתניהו, ואתם כאילו עוטפים את זה בשמירה על דמוקרטיה ואיזה... צודק. או שאתם יושבים עם נתניהו, או שאתם לא יושבים עם נתניהו. אל תשמרו על הכיסאות שלכם חזק חזק ותאחזו בהם, ואז תגידו, אם לא נהיה בכנסת הבאה, אז לא תהיה פה מערכת המשפט. הוא לא, הוא בא על החליפי. אני רוצה משפט אחרון שנייה, כן? זה דווקא בהקשר של הלהט"בים. אני קורא לאחיי השמאלנים, כן? ממשלה עם מרצ, יהיה אפס חקיקה להט"בית, כי יש שם את הרשימה המשותפת ההומופובית. הם מאוד ישמחו גם לצרף את ליברמן. בוא נגיד, המגזר הרוסי לא נמצא בדיוק במקום של קהילת הלהט"ב. הם מאוד ישמחו גם לצרף את ש"ס וגימל. של נעליך, כל הזכויות שעוד אורי, אורי, די. אורי, זכות מרץ, אורי, עמית אלוני. הם יקראו את כל האינטרסים של ההומואים, ובלבד להחליף את נתניהו. משתמשים בכם. אל תעשו את זה פשוט. טוב. אני רוצה להגיד משהו על כחול לבן, אם אפשר. ומשפט. פה חדשה, מה שתגידי, כן. אני ממש מתחברת למה שיקי אמר. מעבר לזה, הם נתנו לו את הממשלה. הם נתנו לו את הממשלה על מגע של כסף, אז הם בנו איתו את הממשלה. בלי כחול לבן, נתניהו לא יכולה להקים ממשלה. שפוי, איך, בוא נראה מציאץ. ולכן הם לא יכולים להגיד את מה שהם אומרים היום. בוא נראה מציאץ. אוקיי, יובל קרני, ראש הממשלה נתניהו, הודיע בראיון אצל אילה חסון כי הוא שוקל לשלב את ראש המוסד יוסי כהן בממשלה הבאה בראשותו. העובדות, ראש המוסד נדרש לשלוש שנות צינון, אלא אם יבטלו לו את הצינון, כי הוא ממילא עוסק בפוליטיקה. קרני, כפרה עליך, אוהב אותך, אבל זה פייק מה שאתה כותב. כי ראש הממשלה נשאל על ידי אילה חסון, למה הוא לא מינה את יוסי כהן לאחראי על היחסים עם ארצות הברית בעניין של נושא הגרעין של איראן, הנושא של הגרעין האיראני. ואז הוא אמר, בגלל שעוד חודשיים הוא מסיים את תפקידו, ואז היא אמרה, אוקיי, וזה, שאלה עוד שאלת המשך, אז הוא אמר, אבל אני כן ארצה לשלב אותו, לתת לו איזשהו תפקיד. בואו. לא הבנתי, כאילו תפקיד לא ממשלתי, אלא תפקיד ציבורי. לא ממשלתי, לתת לו כאילו אחראי על הזה, שהוא... נו, הכל כל כך פשוט, חבר'ה, כשרוצים, לא צריך לסבך כל דבר. לא, אבל יש לו משהו אחד נכון שם ליובל קרני, שהוא כתב שגם ככה ראש המוסד עוסק בפוליטיקה, אז באמת זה הראשון שמתעסק בזה. לא נתקלנו בתופעה הזאת מעולם, לא עם מאיר דגן, לא עם אף אחד מהאנשים האחרים שהם לא עסקו, לא אלופים שישבו עם רבין על אוסטו, ברור, זה פעם ראשונה שקורה. לפני שאנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, אני רוצה להקריא לכם תגובה שמופיעה אצלנו בשידור החי של הלייב טוויטר.
של גולנצ'יק. אורי זקי, הנושא בתואר חתיך השמאל. למה לא אמרת את זה באמת היום? הפסקתי לתת לך סופרלטיבים. א', אתה חתיך, שתיים, אתה שמאל, שלוש, אנחנו לא סופרים ממטר את ההזדעזויות המצואצאות הכל כך לא סימטריות שלך ושל חבריך. צודק גולנצ'יק, אוהבים אותך, פרסומות. גם... אוקיי, אנחנו הפטריוטים, תודה שישבתם אלינו. יש עוד כמה עניינים על סדר היום, אז בואו נראה מה היה גם. בשבוע האחרון חלה ירידה משמעותית ועקבית בתחלואה. מקדם ההדבקה ירד היום ל-0.78. אתמול הותרו פחות מ-1,000 מאומתים, זה המספר הנמוך ביותר מזה כ-3 חודשים. גם מספר החולים קשה יורד בהדרגה, אם כי באיטיות. טוב, חבר'ה, קצת כבר רבע ל-10, בואו נדבר קצת על הנס של החיסונים, כל הכבוד, נתניהו הוביל לנו חיסונים, 3 לפנות בוקר, 30 שיחות טלפון, מישהו דאג, אז צריך להגיד תודה, קצת תודה. מה קורה פה? הכל יורד, חולים קשים יורד, מתים ברוך השם יורד, כאילו, הכל יורד, כאילו, צריך לציין אגב שעברנו את ה-6,000 היום, אבל העסק בקריסה, אנחנו בעזרת השם ניצחנו את המגפה הנוראית הזאת, המבאסת הזאת, הקשה הזאת, ופסח לא הולכות להיות הגבלות חדשות, הולכים לחזור את ליל הסדר כמו שצריך. אולי אפילו יהיה עוד 10 הגבלות. אני ראיתי מה ביבי אמר היום בכנס של בשבע איזה 300 פעם. מה? בסייעת הדשמיה, בסייעת הדשמיה, בסייעת הדשמיה. אשכרה? ואשכרה ככה, כן, תשמע. קודם כל, העובדה הזאת, ואמרתי את זה בתחילת התוכנית, שיש לנו ראש ממשלה שלא ויתר, וכמו ילד קטן, אתה יודע, שרוצה להשיג משהו ובא להורים שלו בשבע בבוקר, והוא רוצה את השוקולד, ואחר כך בצהריים ובערב, אשכרה ככה התנהג עם מנכ״ל פייזר, ואני חושב שזה ראוי להערכה. אם זו הייתה הדרך להשיג ולהביא את ישראל למפת החיסונים, שפו לנתניהו, צריך להצדיע לו בעניין הזה. ואסור לשכוח, כאנשים מאמינים, שבסופו של דבר זה גם נס גלוי שהקדוש ברוך הוא שלח לנו. אמנם באמצעות נתניהו, אבל זה נס גלוי של הקדוש ברוך הוא. לא להיות בעיה, כי אדם קר הזה, תחתימו אותו לעוד עונה, כן. קודם כל, מה שמגיע לנתניהו מגיע, אני אמרתי את זה ואני אגיד את זה, למרות שיש בחירות 9 ימים. למה אבל עם פרצות חמוץ? אחי, זה הפרצוף שלי, אחרי זה הוא קובעים שאני חתיך, אז טוב, ככה. אם משהו הולך ומצליח, למה אתה הורס לי אותו? בכל מקרה, נתניהו מגיע לו, עשה מאמצים גדולים. יחד עם זאת, גם סייעתא דשמיא, תמיד אנחנו מאמינים, אבל גם מערכת הבריאות הישראלית, קופות החולים, שהיא אין לה אח ורע בעולם. ברל. לא ברל, לא ברל, לאנשים של היום, שגם כן, אתה תשנית הניח ברל, לא יזיק גם לך לפרגן למה שבנתה פה תנועת העבודה. כן. נכון, ואני חייבת להגיד גם, אני מצטרפת למה ששניהם אמרו, צריך להגיד תודה לנתניהו, הוא עשה כאן מהלך מבריק, וגם מנכ״ל פייזר אמר את זה, לא אנחנו, מנכ״ל פייזר אמר את זה בריש גלי, אבל חשוב לזכור, אינון, שהשמיים עדיין סגורים. כלומר, יש אזרחים של מדינת ישראל שנשארו בחול ולא יכולים להיכנס למדינה. זה משהו מאוד מאוד בעייתי בעיניי. לא פתחו לגמרי. למה? המדינה הודיעה לבג"ץ היום שהם פותחים באופן גורף את השמיים. לא פתחו באופן גורף, ויש אנשים שנשארו עדיין בחול. אז שיפנו לחבר כנסת, איך קוראים לו טסלר? אבל מה המהות של אזרחות, אינון? אם אתה בתור אזרח לא יכול לחזור למדינה שלך, שזה הבית שלך, יש כאן בעיה שצריך לפתור אותה. מה אפשר? 21/7/2014, משרד הביטחון מפרסם את המכרז, כאשר ברקע מתקיימים כל העת מגעים עם הגרמנים. והנה כאן, המכרז הבינלאומי שפורסם. המספר 1,800 טון בולט גם כאן, בגדול, לאין כל. ומי ביטל את המכרז? כך כותב כספית בזמן אמת. לפני כמה שבועות, שר האוצר לפיד סיכל ברגע האחרון כוונה של משרד הביטחון לפתוח מכרז בעניין הספינות, על אף שחיל הים מעדיף במפורש את הספינות הגרמניות. מה, רגע? חיל הים מעדיף במפורש ספינות גרמניות? לא היינו אמורים לקנות בקוריאה? את הטקסטים של כספית, אגב, משום מה לא ניתן למצוא היום ברשת. אחר כמה ימים הלחץ עושה את שלו, והגרמנים מסכימים לשוב לעסקה. שר הביטחון משה יעלון מזמן ללשכתו את העוסקים במלאכה לישיבה קריטית. בוגי שואל את המשתתפים האם לבטל את המכרז. תגובה נוקט ראש מספן ציוד בחיל הים במשל הבא. תחשוב, אדוני השר, הוא אומר לו, שיש לך יונדאי ומרצדס מתחת למשרד, ואני אומר לך, שניהם באותו מחיר. סליחה, המרצדס במחיר טוב יותר. מה תיקח? או, הצוללות! לא ישנתי בלילות, לא נרדמתי. מה קורה עם הצוללות? פליישמן, תסביר לי, מה קורה? זה סיפור שמוטי קסטל, אהובנו, פרסם היום פה בסיפור המרכזי, בין 8-9.
אני אסביר את זה באמת בחצי דקה. בואו נראה אם אני אצליח להנגיש את זה, אוקיי? בעיקרון יש טענה נגד נתניהו, זה חלק מה שעומד בלב פרשת הצוללות. אנחנו היינו אמורים לקנות כל מיני ספינות שהגענו לאסדות גז שלנו, היינו אמורים לקנות את זה מדרום קוריאה, ואז ביבי, כדי שהחברים שלו יעשו כסף, הלך לטיסנקרופ הגרמנית. שהוא יעשה כסף. שהוא והבני דודים שלו וכולם יעשו כסף לקנות את הספינות האלה ממנו. אוקיי? אממה, מה שמאוד טבעי, ובאמת בקליפת אגוז, לדוגמה, בן כספית, מישהו שמאוד אוהב את פרשת כלי השייט, כותב בזמן אמת שהצבא בעצמו רצה את הספינות הגרמניות האלה, ולא רצה ללכת לדרום קוריאה. ומה שיותר מעניין שם גם שמישהו דאג להעלים את הכתבות האלה. אם תתחפש את הכתבות של בן כספית האלה, לא תמצא אותם. נעלמו. מעניין. טוב, אני מנוע לי בלהגיב מפת גילוי עריות. כן, אתה רוצה להגיד מה? להתנצל בשם המחנה שלך? שיגעתם לנו את המוח עם התוללות האלה? תביא את בן על הקו. נראה לך באמת שבן אדם שמתקשר 30 פעם למנכ״ל פייזר בגד בביטחון המדינה בשביל צוללות לתת לגרמנים ולזה? כבר מאוד שלא. אבל רק אני רוצה להזכיר, אני לא יודע, זה היה עכשיו הדוקו הזה של 12 דקות פה, צריך היה קשה לעבור, לעקוב, אבל אם אני זוכר נכון, ראשי הצבא, או ראשי חיל הים עצמם, צ'ייני, הוא אחד המואשמים בפרשייה הזאת. אז אולי בגללו רצו רק את הספינות. עוד אין שום אישום לדעתי. לא. אין עדיין אישום. לא יודע, אז הוא אחד הנחקרים בפרשה. קרה שם משהו מאוד מוזר, כי אצל נתניהו כל האישומים היו בערך תוך יומיים וחצי, ופה משום מה... ממש יומיים וחצי, מה אני אגיד לך? לא, שנה עברה מאז שאמרו שיהיה להם שימוע, ועוד לא קרה כלום. לא יודע לגביהם, זה עוד יותר עינוי דין. טוב, מישהו רוצה להגיב על העניין הזה? אז אומרים צוללות מתחילים להירדם פה, בסדר. מה קורה? מי צייץ? תראו לי את הציטוט. מי צייץ? מי צייץ? יונית לוי, לא היה ולא נברא, שקר מוחלט. מה שהיא אומרת בעצם שהכתבה של אילן לוקאץ' לא הייתה ולא נבראה, וזה שקר מוחלט. סתם, צוחקים איתכם. היא מדברת על פרסום באתר וואלה, שבעקבות הרעיון שלה עם ראש ממשלתנו בנימין נתניהו, היא ביקשה להתפטר מתפקידה, כי היא לא הייתה מרוצה מעצמה ומהסטנדרטים העיתונאים של עצמה, וביקשה להתפטר. אך אבי וייס, מנכ״ל חברת החדשות, לא קיבל את התפטרותה. אני בדקתי את העניינים, זה לא נכון. ולפי מה שאני מבין, חדשות 12 רוצים, הגישו איום בתביעה או כל מיני דברים כאלה. אבל מה שכן נכון, זה שאתמול ראש הממשלה רצה להתראיין אצל רילה מצליח ואצל דנה וייס, וחדשות 12 נתנו לו שלילי, לא רצו לראיין את ראש הממשלה, לכן הוא הלך לאילה חסון בחדשות 13, ואמיר אוחנה ויריב לוין כבר חודשיים מנסים להיכנס גם למצליח, גם לדנה וייס, והם לא נותנים להם לבוא לשידור. פשוט גדעון סער צריך להיות שם 600 פעם, וליברמן ישן שם באולפן. אז זה המצב, מישהו רוצה להגיב? תודה רבה. מה עוד? פרסומות? פרסומות, בבקשה. טוב, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. לפני שנסיים, בואו נדבר על הסיפור העצוב של משי זהב, סיפור מישהו שהיה דמות, לכאורה דמות מופת בחברה הישראלית, הפך מקיצוני למחבר בין קהלים, הדליק משואה, כמעט קיבל פרס ישראל, פתאום מתברר שהוא בן אדם תוקף מינית. לפחות זה החשדות. לפחות זה החשדות, כן, זה החשדות. האמת שאני לא, אין לי כוח לכל הדברים האלה, אבל בואו, דברו, כן. אני, א', זה באמת, זה כל כך עצוב, רק לפני שבוע שהוא, כפרס ישראל, כתבתי שזה באמת אדם שמחבר את הקהילות, מה שאנחנו צריכים בדיוק כרגע, כזאת אכזבה, כזה תסכול. אבל אני רוצה רגע להתייחס למשהו שאתה כתבת. אתה עשית ריטוויט של תמר זנדברג, שיש לי קרבה מסוימת אליה, על כך שמה פתאום היא יוצאת נגד פרס ישראל, נגד משי זהב, כשזה היה נגד... היא אף פעם לא התבטאה. זה מה שהיא צייצה, אגב, הנה. עדויות מעוררות, זה תמר זנדברג צייצה, עדויות מעוררות בחילה. סליחה, איפה הציוץ? אפשר לראות בבקשה את הציוץ? עיניים נשואות למעלה אל הלוח. לראות את הציוץ, האם הוא יופיע? האם יועילו בטובם בקונטרול ללחוץ על הפליי? ציוץ, תכף יהיה. בקיצור, אני אגיד, אתה יודע מה? בוא אני אקריא מה היא צייצה. מה אתה כתבת? לא, היא צייצה עדויות מעוררות בחילה נגד יהודה משי זהב, שהתגלה כטורף אכזרי, שבוודאי לא ראו לפרס ישראל, הקורבנות הרבים שחשפו את הדברים באומץ לא מובן מאליו בכלל, מאמינה לכם, לכן. ואני צייצתי, צייצת גם על הבדואי שאנס ילדה בת 12, ועל הערבים שאנסו אונס קבוצתי נערה עם לקות התפתחותית מכרמיאל, או שאתן מזדעזעות רק מיהודים. אז הוואטאבאוטיזם שלך הוא ממש, בטח בהקשר שלה, היא כשהיה משהו קטן ממש במפלגה שלה, מה זה קטן ממש? חמור מאוד, אבל לא מתקרב לדברים האלה, יצא כנגדו,
והגילדה השוביניסטית בתקשורת, שהיא חוצת מחנות שמאל וימין, יצאה נגדה והוקיעה אותה ערב בבחירות לראשות המפלגה, שגם פגעה בה מאוד. והגילדה השוביניסטית היא קיימת בכל אבל... המחנות וכל הדברים האלה. תמר זנדברג האחרונה שאתה יכול להגיד עליה את זה, וגם לא על זהבה גלאון. נו באמת, נו ולא באמת. ולא על מיכל רוזין. לא, זהבה גלאון. יוצאות כנגד כל... תמר, אני מסכים איתך, אבל זהבה גלאון לקרוא לעזרא נאו אימפריה, זה קצת בעיה בעיניי. קצת, כזה. בן אדם שהורשע במסדום בקטין. בסס, אימפריה, הנה, אני לא, באמת שאני לא יודע מה מדובר. אתה לא יודע. אני לא יודע מה מדובר. עזרא נאו זה, זה משהו מהחלל. אני יודע מי זה. טוב, אבל בואו נדבר על המשי זהב הזה. עכשיו אתה עושה לי סנגוריה על הבטיום שלך. מה זה פה... לא, אני תוקף אותך, זה קטגוריה נגדך. אני רוצה להגיד דבר אחד. הדובר של זקה היום אמר, אני אשמח שזקה עצמה תקבל פרס ישראל, אני נוטה להסכים איתו. יחד עם זאת, אולי זה גם אפשרות לתקן איזה שאין אף מזרחי או מזרחית, או לפחות לא אשכנזים, יש בכל גם אתיופים, בין ה... או ערבים. אתיופים, עד כמה שאני יודע, הם גם לא אשכנזים. אני אומר, הגיע הזמן שהסבב הזה של פרס ישראל לא יהיה לבן לחלוטין, זה יהיה טוב מאוד. קודם כל, אני חושב ש... אני בעד, אבל רגע, אני רוצה להגיד משהו. כולם מדברים על משי זהב, ולי באופן אישי באמת זה מבאס, כי כולנו הסתכלנו עליו כאיזושהי דמות מופת, כמו שאמרת. בסוף צריך לזכור את הקורבנות, זה אנשים שיצאו מהחברה החרדית, והיה להם את האומץ, ואני מורידה בפניהם את הכובע, באמת. והיום הגיעו עוד 10 עדויות, וצריך לזכור את זה, וצריך לשים דגש על הקורבנות. יאללה, בואו נתקתק, קדימה. בימים אלה נפתח מוזיאון, מה שהיה בית התפוצות, כמוזיאון אמנו, מוזיאון העם היהודי, שמעלה על נס את בני ובנות עמנו מכל התפוצות. ניתן במוזיאון החדש גם דגש מיוחד, שעד כה היה קצת מוצנע, של ההישגים של בני ובנות עדות המזרח בקרב בעולם, של יהודיות ויהודים בכל התחומים, המדע, התרבות. ספציפית גם אישי זה נוגע לי מאוד, כי סבתי, סועד זקי, זיכרונה לברכה, שאתה זמרת מצריה מאוד מפורסמת, מופיעה שם בתצוגה וגם בקליפ הנהדר ששנן סטריט עשה לקראת הפתיחה המחודשת של מוזיאון העם היהודי. אנו, לכו לראות. טוב, אז היום כאמור, יום הולדת של רבי נחמן, ואני מאוד אוהב את רבי נחמן, אז אני אקריא משהו שלו שהוא מאוד מיינסטרים, אבל כזה אני מיינסטרים. דקי כל רואה ורואה, יש לו ניגון מיוחד, לפי הסבים ולפי המקום שהוא רואה שם. ככל בהמה ובהמה יש לה עשב מיוחד שהיא צריכה לאוכלו. גם אינו רואה תמיד במקום אחד, ולפי הסבים שהמקום רואה שם, כן, יש לו ניגון, כי כל עשב ועשב, יש לו שירה, אנחנו מכירים את זה מינו משמר, וזה באמת מתגעגעים לרבי נחמן. אגב, רבי נחמן, סבא שלי, דור תשיעי, אבל לא בגלל זה באתי לדבר פה הערב. אני חושב שאם כבר מחפשים מישהו לפרס ישראל, חברי הוועדה, יש המלצה אחת שבאמת הפסדנו אותה כולה השנה בעקבות הקורונה, הרב ישעיהו הבר, זיכרונו לברכה, אדם שבזכותו קרוב ל-1,000 אנשים זכו לקבל את החיים מחדש בעקבות תרומה של כליה מאדם אחר. רחל, רעייתו, היא זו שממשיכה את המפעל הגדול והאדיר הזה בימים הללו, לאחר שהוא נפטר כתוצאה מהקורונה. אני חושב שיהיה טוב אם חברי ועדת פרס ישראל ישקלו לתת להם את הפרס במקום האנשים שפטרו עליו. אני רק רוצה להגיד תודה רבה על ההזדמנות להגיע היום לדבר פה בפטריוטים. אני חושבת שאפשר להראות צדדים אחרים קצת של יוצאי אתיופיה, שבדרך כלל אנחנו מגיעים לדבר, להתראיין, רק על נושאים שקשורים ליוצאי אתיופיה. וכאן, זו הייתה באמת הזדמנות שלי, ואני מודה גם לינון וגם לחגי, וגם לערוץ 20, שהזמינו אותי לדבר גם על קצת על דברים, על נושאים פוליטיים, נושאים קצת אחרים ממה שאנחנו רגילים אליהם. אז תודה רבה, אני אשמח להגיע שוב. בגלל שנשארה לנו עוד דקה, אז אני אגיד לך יישר כוח, ובאמת, בינינו, לפחות בעיני חגי, העורך, חגי סימנטו, ובעיניי זה טריוויאלי, זה פשיטה שאת יודעת, יש פה בתוכנית הזאת הכי הרבה דוסים, הכי הרבה חרדים, הכי הרבה מזרחים, בעזרת השם יהיו אתיופים, אנחנו רוצים יוצא ברית המועצות לשעבר, אנחנו מחפשים וכל מיני כאלה, כי חשוב לנו לתת פה ייצוג לאנשים שלא מופיעים בגזרות אחרות, שלא מופיעים... מה היה כי? אני אומר שבסוף נביא את המריצה ו... כן, וגם אתה, לא רואים אותך בשום מקום, אתה כזה נכבה לכם. אני לא נותנים לדבר, זה מה שכואב לי, שלאנשי תקשורת מהימין, לא נותנים, אין ביטוי. לא נותנים לנו לדבר, חבל. טוב, רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו, תודה רבה לאיתמר פליישמן, לרוני מלכאי, ליקי אדמקר ולאורי זקי.
ואנחנו, בעזרת השם, נהיה פה גם מחר בשעה 21:00. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח.